צונח עם המצנח. אנחנו נמצאים עכשיו בכתף הגלבוע. יש פה מלא אנשים שרוצים מצנחים משולשים. הגענו לפני כ-5 דקות. פורס את המצנח שלו. הוא כבר היה פעם אחת למטה. אנשים שסתם באו לראות וכאלה שמתכוננים כרגע לצאת עושים את המצנחים. צחי, עכשיו, הטרמיקה פה על יד.
עובד, אבל לא רק זה. באמת הייתה יותר טובה, נכון? יותר מדי ציוד, אה? כן, צריך לטפל את זה. אתה צריך איזה סבל צמוד. מה? צריך סבל צמוד איתך. איך נעלה? יותר מקפל. איך נעלה? אמא אמורה לבוא. היא תמצא את הדרך? מקסימום, אני אעלה למעלה עוד. אתה בא מהבית? איך?
יצאתי פה בצהריים, מאוחר. זהו, אבל לא יצא כלום מהיום הזה. למה? אתה היית בגובה? הייתי, הצלחתי לצוף. עכשיו לא, אבל קודם הצלחתי. מי המול טק, אה? הוא קורא לך, אבל אתה לא יודע מי זה. לא מזהים. מחופש עם קסדה וזה, לא יודעים מי. מאיפה הוא? איפה הוא גר? מודיעין. אז הוא בא לכאן ממודיעין? כן. ואיך הוא במול טק ממודיעין? בירושלים. בירושלים. אז זה לא הבנתי. גם אתם כשהייתם בקורס היה לכם מכשיר קשר? כן. הוא תדרך אתכם ככה, איך להנקות וכל זה? כן, הוא אומר לך איפה לקורס, אבל זה... בקורס הם לא נביאים לך... לא נביאים לך לקורס... לעשות מה שאתה רוצה, שתרד מהר, אה? מה? שתרד מהר. כן, אתה עושה יותר פרוצדורה של נחיתה כזאת. תגיד, אז מה אני עכשיו, נחכה לאמא פה או מה? מה נעשה? קיפול סמיכות צבאי תקני, אה? מה? עסק של קיפול סמיכות תקני. זה ייכנס לתיק אחר כך. מי זה נראה עכשיו זה בסוף ייכנס. בתוך הלבן? כן. אתה מושך אותו, כל הזה יוצא החוצה, כל זה מחובר על סקוטשים. לא, כאילו אתה יצאת מהצד הזה. עזוב, שלא יצא. שישאר ככה עם הסקוטשים. איתו, את הסרט הזה אתה תערוך, כן? למה? כי זה עליך. מה אני אשם? מה אני אשם? לא מספיק שאני עומד פה בשמש ונצלה, אני רוצה גם לערוך אותו? עכשיו תראה את הקשר. איך כל זה נכנס בתוך התיק. בדיוק. בדיוק. כולל הכובע? כולל הכובע. אבל זה תיק גדול, מה אתה רוצה? זה ראו איזה פלא, זה אפילו כבר בפנים. אתה חושב לרדת עוד הפעם? לא, אה? אתה לא חושב לרדת עוד פעם. לא יודע. יש זמן לעוד הפעם. אתה רוצה, תרד עוד פעם, לי זה לא מפריע.
זה עכשיו לוקחים את זה על הגב והולכים? מגניב. כמה מטפסים למעלה. כן. דרך. כמו בכרמיאל, אה? דוף. כמו בכרמיאל. כן. זהו? כן. אבל יש לי עוד בקרב. אני לא עייף. עכשיו אתה לא עייף. כן, אני בא. יש לך עוד בטריה. בטריה רזרבית. זה הטיסה סתם. בוא נלך לשם. אם כבר באת אז, בוא תלמד, בוא תעזור לקפל. לא, אני באתי רק בשביל לצרים, לא בשביל לקפל. מי שצונח, הוא גם מקפל. זה הקטע לא... אתה רוצה רק את הענה מהעניין. למרות שזה לא נורא. לא, זה הלך לך די מהר פעם קודמת. אני מניח שכל פעם שאתה עושה, כל שאתה תעשה יותר, אז אתה תלך לתעשה את זה יותר מהר. דווקא בזה, זה אני יכול לעשות מהר. יכול לעשות זה מהר, אבל אין שום סיבה. חבל שצריך אחר כך לפרוס את זה עוד פעם, מה שאי אפשר ככה כבר פרוס, אי אפשר להמריא עוד פעם כלפי מעלה, אה? עכשיו אתה פורס יפה ובמקום להמריא, אז אתה מקפל. אני מנסה לפרוס את זה ככה, אני מנסה שאני מקפל. כבר לסדר את המיתרים ישר. כן, של הפריסה, שיהיה קל לפריסה. כי המיתרים צריכים להיות מסודרים ישר. אז זה שיהיה קל לפריסה. בעצם זה הסידור כמו שבפריסה למעלה. אתה שם את החלק עם השטחים. זה הצד שהולך קדימה בפריסה. כן, גם אוויר נכנס.
הנשיכה החלק הזה מתרומם קדימה, מתמלא באוויר ו... שלא יהיו מצולבים, נכון? ש... תראה, במילא כשאתה פורס אתה מיישר את זה, לא? אז מה... זה קליק-קלקים כאלה, נכון? כן. אתה פותח את הריתמה ואתה מסביב, זהו, זה דרך הכי קלה. מה שאפשר להמריא? המצנח טס קדימה במהירות של 30 קילומטר לשעה. זאת אומרת? זאת אומרת שאם אתה תעלה ב-50 קילומטר לשעה אתה תטוס אחורה. למה? המהירות של המצנח זה לא תלוי במהירות של, של הרוח? המהירות ביחס לקרקע, לא באוויר. מה, באוויר יש לו מהירות קבועה? כן. במצנח? Uh-huh. 30? 30 קמ"ש? 30, כן. זאת אומרת, מעל 30 אסור לך, אתה לא יכול. מעל 25 אני לא יכול להמריא. כן. גם כן, אתה קשה להמריא בצורך המהירות הזאת, אתה... אני עם המשקל שלי, לא יודע אם אני אוכל להמריא בצורך 5 קמ"ש. אתה עולה, זה דוחף אותך הכל, אתה לא יכול לעשות. אבל אם יש מישהו שעוזר לדחוף...